שלום. יש שני דברים חשובים בחייו של כלב. הכבוד העצמי והכערית. אתה לוקח אחד, אתה לוקח לו את השני. אני רק, אני לא ידעתי שהיא שלך, מצטער. מה, קונוס חוסם לך את הנוף? שמו את השם שלי בצד. אנחנו מאוד מאוד מצטערים, אדון שניצל. השם שלי לא שניצל. אני נראה כמו שניצל או משהו? לא, לא אדוני. לא, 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 אפילו לא קצת. השם הוא תרנגול. אה, אוקיי. אני מקס, ותכיר את... היי, הילד הזה בכלוב, הוא בעונש? מה העניינים, הוא חולה או משהו? זה ליאם, והוא משתולל. שישתולל, מה יש? אבל ליאם עושה הכל מהר. הוא יהיה על איזה עץ אם אנחנו לא נסתכל. נו, אז הוא עולה על העץ, מה הבעיה עם זה? האמת שהוא יכול ליפול. זה אפשרי. ואז יכול להיות שהוא יקבל מכה. או, אז הילד הזה עלה מאוד גבוה על העץ הדמיוני הזה. אם יכאב לו, ידע לו לעשות את זה יותר. אתה יודע כמה חוטי חשמל אכלתי בטעות. נראה לי, אולי מיליון אכלת? אחד. זה היה מחשמל. שבוע שלם הלכתי אחורה, אבל כבר לא לעשתי חוט יותר. החיים הסודיים של חיות המחמד 2 בקולנוע.